זה עדיף, אני ינון המניח, ינון לא נשכח ולא נסלח על הסינון הזה. ואי ינון עשית את זה הפעם, יש לך את החוצפה להעלות לנו את הזעם. שיגמר למדינת ישראל תחמושת לכיפת ברזל, תמיד אפשר לבקש מינון שירים את הראש. יש ינון עושה צמיחה חופשית, יש אנשים שחושבים שיש שתייכים. ינון המשתף לחיטה שיש לך למצח, מגיע גם עם דיוטי פרי. ינון תגיד בפעול באיזה כבד בראש שלך צריך לבעוט תפנדר, פסטה שיער במצח שלך לא מבייש את ימית 2000. ינון כשאתה עומד בלילה, אתה נראה כמו הירח, אם תשתזף תראה כמו מאדים. ינון אם תשן אתה חושב שתעוף כמו כדור בורח. כל הדרכים מובילות למצח של ינון. ינון כשאתה שם כובע, אנשים חושבים שיש סיכוי חמה. ינון אם תעשה קרחת השמש תסתמבר ממך, הקרחונים בגרינלנד נמסים בגללך יא נאצי. ינון לא נופל לכדור הארץ, כדור הארץ נופל. ינון כמו שתיל רטים מנווטים לפי כוכבים, טייסים מנווטים לפי הקמטים במצח שלך. המצפנים תמיד מצביעים על המצח שלך, תתעמיק דבר כי רצית לעשות אמבטיית קרח, כשאתה מציע יורד גשם. מלדל תספס בניין אחד,